הבית ספר מלמד אותך לעבוד בצורה מאוד מאוד מאורגנת ולהפוך את הדבר הזה למקצוע, שזה בעצם לא מובן מאליו. בית ספר מוזיקה פשוט לקח את הרעיון הזה שהיה לי של להיות מוזיקאי, שהיה סוג של חלום, ונתן לי כלים מעשיים ללכת ולממש אותו בעולם האמיתי, וללכת ולעשות את זה, להפוך את זה מתחביב לאיזה קריירה, לאיזה מה שאני יכול להגיד, אוקיי, זה מה שאני עושה, זה מה שאני עושה פול טיים, אני יודע את הדבר הזה וזה וזה וזה, ולהתחיל ליצור לתוך העניין. בית ספר נתן לי להבין שאני צריכה לעסוק במוזיקה, וזה הדבר שלי בחיים. התלבטתי בין כל מיני תחומים שאני יודעת לעשות, ופה הבנתי שאני צריכה להתעסק במוזיקה, וגם קיבלתי את הפידבק הזה. אני מאושרת, כי אני מצליחה להתפרנס מהאהבה שלי, מהמוזיקה. אני בחרתי בבית ספר הזה ללמוד את לימודי הסאונד, ודרך הבית ספר אני קיבלתי את הכלים להתקדם, זאת אומרת, האפשרויות נפתחו לי, ובחרתי בתחום שאני עוסק בו היום, ואני המשכתי בו הלאה, והגעתי, התפתחתי בו, והצלחתי לעשות ממנו קריירה. בעצם אני עובד בדבר שתמיד חלמתי עליו, להיות על הבמות הכי גדולות בארץ, ולהופיע ולעשות מוזיקה. אני מגשימה את החלום שלי, אני כותבת שירים, אני מלמדת מוזיקה, אני מדברת בצלילים כל היום, זה החלום שלי. הבנתי שאני הולכת לקבל מפה מקצוע. זה היה לי ברור. הייתי ממליצה ללמוד בבית הספר למוזיקה, למי שהמוזיקה זה אהבתו. שידע שהוא יכול לעשות מזה גם קריירה. מוזיקה, מקצוע לחיים. Thank you.